נמצא איתי פה רוי מתוכנית העוקץ. אהלן. אהלן רוי. רוי, אתה יודע, אחרי עונה שלמה שאתה עושה עוקצים, אתה מבין בכסף. פחות או יותר. ובהבחנה בפרטים, בדברים הקטנים, אתה כבר שם להם? אני משתדל. משתדל. אז ביקשתי ממך להביא איתך כסף. נכון. הבאת? הבאתי. מצוין. בוא תראה לי כמה... תספור שם, אז למה תראה כמה כסף הבאת איתך. אוקיי. 50, 100, 50, 200. מעולה. אז מה שאני רוצה לבקש, אם אתה יכול לתת לי שטר אחד. יופי. אני רוצה שתסתכל טוב. גם אתם תסתכלו טוב בבית. אל תוריד את המבט שלך מהשטר, גם אתם אל תוריד את המבט מהשטר. שימו לב, המצלמה לא הולכת לחתוך את הצילום אפילו פעם אחת. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. 200 שקל רוי, זה בשבילך מתנה ממני. אפשר רגע לראות? תבדוק, תבדוק, תבדוק שזה אמיתי, תבדוק שזה הכל בסדר. וואלה, זה שטר אמיתי של 200 שקל. כן. אמיתי לגמרי. זה שלי, כן? זה שלך, זה שלך. השאלה אם שמת לב למה שקרה, או אם אתם שם בבית שמתם לב למה שקרה. אני לא שמתי לב, נראה לי שגם הבית בטוח לא שמו לב. אז תן לי עוד 50 שקל, אנחנו נעשה את זה עוד פעם. אוקיי. עד שתבינו. אנחנו אוהבים 50, תן לי עוד, תן את כל החבילה, את כל הערימה תן לי. בוא נעשה עם הכל, בוא נעשה עם הכל. תסתכל. 1, 2, 3, 4. טוב, טוב, תסתכל, אוקיי? זה השטרות. אני מסתכל. הנה זה מגיע. שיו. אהה? תסתכל. שיו. הנה. 1, 2, 3, 4. 800 שקל. רואי, זה ה-800 שקל שבילך. תיקח, מתנה. איזי מני. כן. שאלה אם שמת לב למה קרה. אם אני שמתי לב? שאלה אם הם שמו לב למה שקרה. לא נראה לי שהם שמו לב, נראה לי שהם פספסו את זה. פספסו את זה. אוקיי, אני אסביר לך אחר כך.